Hello. We are from Israel. Pingy pingy. Pingy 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 pingy. מה מדהים בפינגווינים? מה? שהם כל הזמן ביחד. זה המרוץ למיליון, אחי. דבוקים אחד בשני, מצליחים במטרה. עכשיו יש להם משימה. הם זיהו סכנה. אנחנו הסכנה, הם בורחים. אבל שים לב, הם יחידה אחת. בזכות זה שהם יחידה אחת, הם מצליחים. מה אתה לומד מזה עלינו? שאנחנו צריכים קצת חופש אחד מהשני, זה כמה שעות. יש מצב. בוא נשאיר להם שיר. חלמתי שעושים פה מסיבה בלעדיי.